אני זכור, אני לא יודעת איזה אוכלוסיון אישי, שכשהבריגדה חוזרת ולדם האסון שקרה באירופה, כל אחד מרגיש צורך, כאילו, למלא את החסר, לקרוא מישהו אחר, מישהו שנספה. רק במשפחה שלי נולדו 3 ילדים, תכף אחרי המלחמה. ודבר נוסף, זה אלייך, ובקשר אליך, נראה לי שמה שאתה אומר כבר ראו זה אבותינו, שלא אמרו, לא שמו דגש על המשפחה, אלא שכל אחד יראה את עצמו כאילו שהוא בעצמו יצא ממצרים, והגדת לבניך. זה לא עסק שבאים לדמות עם הדודים, אלא אתה צריך לספר לבנים שלך מה שקרה. כבר אז ידעו שזה לא סיסוגסים חושי נגישים ממי שאוהבים לשבת. תודה רבה. בבקשה. שאלה שאני אשתדל שתהיה קצרה לכל אחד מהמרצים. אז קודם כל, אם נדח, עם כל הדגש על יצירת רוב יהודי, כמובן שלאורך רוב הדרך, תפיסת העלייה ומדיניות העלייה הייתה סלקטיבית. ולפעמים זה גם מוצדק במונחים כמו אהוגנים, או אפילו לא כמו, אהוגנים. אני תוהה, וזה לכאורה מתבקש, שתהיה תפיסה כזו מקבילה גם בקשר לילודה. האם יש איזה שהם אינדיקציות לתפיסות של ילודה סלקטיבית, ולא שכל אחת ואחת צריכה ללכת וללדת כמה שיותר. לבת ציון רציתי לשאול, נדמה לי שאני ראיתי פה ושם נקודות שבהן המשפחה התימנית הופכת להיות מעין סמל לממד האתני של התרבות הלאומית, כן? אבל בצורה מאוד מאוד מעורבת, נקרא לה היברידית, כן? זכור לי איזשהו תיאור של אחד החגים, באחת המושבות, אני לא זוכר בדיוק מה, שבה מסופר שארגון צעירי המזרח, שזה בעצם ארגון תימני ציוני, כן? שקשור לפועל הצעיר. תל אביב. אני חושב שזה היה באחת המושבות, במוקדם, 1913, משהו כזה. שהם מקיימים תמונה חיה, מה שהיה אז, כן, הטבלו ויבון, תמונה חיה שבה רואים את המשפחה התימנית, ובין היתר, אני לא זוכר את התיאור כולו, הוא מאוד מעניין, משפחה תימנית, סצנה מהחיים של משפחה תימנית, זה הפורים, יכול להיות, בליווי, כן, בליווי הקראת שירים של ביאליק, כן, על ידי אותם תימנים שמציגים את המשפחה התימנית, זה שילוב מעניין. אז השאלה, מה פה, יש כאן איזושהי תערובת נראה לי של מטמורפוזה שעוברת המשפחה, תוך כדי אימוצה לחק האיקונוגרפיה הלאומית, נאמר, משהו כזה. ושאלה קצרה לחיזקי, או אני אחלק אותה לשתיים, קודם כל, שאלה כללית, כן, אני מסתדר שזה קצרה. שאלה כללית, לחדד את הטענה, כי אני לא בטוח שירדתי לסופה. זאת אומרת, האם אתה בעצם טוען שהסדר הישראלי היום, ליל הסדר הישראלי היום, הוא טקס של אישוש, בעצם אישוש המשפחה, ומתוכה המשפחה המורחבת שהיא העם היהודי, ומה זה בא לידי ביטוי, במובן הטקסי, מעבר לחוסר המשמעות המכוון, כן? ושאלה אחרת, זריזה, באמת. נראה לי שיש כאן גם מגמה נוספת מהמשפחה הגרעינית למורחבת, בשלבים מוקדמים יותר של התרבות הזאת, גם מהרגל נוהג של לחגוג עם הקולקטיב הגדול יותר. כן, הזכרת את האגדות הקיבוציות למשל. אז שבעצם אתה חוגג עם הקולקטיב ועובר למשפחה. אוקיי, אז בבקשה. אני רוצה לשאול, אני מקווה שאני לא טועה, כן, האם יש טקסטים של היהודים שעלו מתימן שאפשר בעזרתם לבדוק את עד כמה תפיסות אידיאולוגיות ורעיוניות של היישוב גם כן כן או לא באות לידי ביטוי, או שזה רק ביטויים חיצוניים של הגוש. אוקיי. אני מגיעה לסטודנטיות מאוד קצרה. כן, ככה. ללידך, זה
סוציאליזם בהחלט מקדם זכויות, כולל זכויות של היחיד, זה טעות לייחס את זה לליברליזם בוודאי. העניין של שיעורי הילודה בכלל, בתחילת המאה יש מידע על כך שלמרות שיש שיעורי הילודה גבוהים מאוד בקרב היישוב הישן, יש תמותה מאוד גבוהה עד כדי כך שיש מיעוט. זאת אומרת ששיעור ההישרדות כל כך נמוך שאין גידול אלא הקיטון של האוכלוסייה, מתי זה משתנה? ואני רוצה להמשיך את השאלה של אריה לגבי המזרחים, וספציפית לגבי ההתייחסות של ירמיהו טובקי ב-47, ההשוואה הזאת עם האוסטריות והתימניות, הייתי שמחה לשמוע את הטייק שלך מזה. לבת ציון, האם יש שינוי במספר הילדים וגם כן שיעורי תמותת התינוקות בקרב תימנים, זו שאלה שבאמת היא מעניינת. ויש, האם הסתכלת גם, כי אנחנו רואים תהליך מקביל של קורא בקרב הפלסטיניות, גידול של כניסה לחינוך של בנות, תהליך מאוד דומה. והאם עשית השוואה וראית מה קורה שם? ולהעיר לך שמיכאל רדזינר כותב על המאבק של הרבנות בתימנים גם בתקופת המנדט, וצריך לראות שזה מאבק שמנהלים אותו מחדש אחרי העלייה ההמונית, ניסיון לאכוף את הנורמות היישוביות על התימנים, זה לא משהו שמתנהל, הם לא רק מאמצים אותו אלא גם זה נאכף, ואני נחיסקי, המשפחה המורחבת, אני לא יודעת על זה כלום, על יד שהמשפחה שלי מקיימים יחסי קרבה במשפחה עם הבני דודים הכי רחוקים בקצה השני של התבל מרגע העלייה וכנראה גם קודם. גם ששאר? זה לא מקורח, אני מתכוון. אני חושבת שאלה אחת בחיזקי, תוך כדי שדיברת חשבתי שזה יהיה מעניין להשמות עם הקורא סדר פסח ביהדות ארצות הברית. לדוגמה, העניין שאני הכרתי שחגוג את חג פסח בכמה ימים באותו שבוע. לא יודעת מה זה אומר, אבל השאלה, שאלה לי לילך לגבי, גם בהמשך לשאלה על האוגניקה, עניין אותי לדעת אם את מכירה תוכניות או איזשהם רעיונות שקשורים לאוגניקה שלילית לגבי האוכלוסייה הפלסטינית, כלומר איזושהי רעיונות לגבי הגבלת הילדה שם. תודה. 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 תהליך הדרגתי, תגידי כמה התהליכים האלה נתקלים באיזשהו מאבק. זה שומעים אותך. האם התהליכים האלה נתקלים באיזשהו מאבק מצד הדברים שמנסים להתנגד למעמד המשתנה של נשים, לנורמות השונות של לבוש, כל התהליך שזה. אוקיי, עוד שתי שאלות אחרונות ואחר כך, בבקשה. שאלה קצרה לחיזקי, אפרופו השאלה לפסח ביהדות ארצות הברית, נראה לי שחלק מהסיפור של הפסח הישראלי והייצוג שלו, הייצוג והטקס קשורים אחד לשני, כמו שלא בפרסומת, קשור באמת להשפעה של הסרטים ההוליוודיים האמריקאים על חג המולד והמשפחתולוגיה הסהרורית שמביא איתו. יש קשר ישר, ישיר שבין שני הייצוגים האלה. עכשיו, חג המולד מתקיים באמת, הסיפור המשפחתי, גם המשפחה מתכנסת באופן שלא מתכנסת ככה בארץ, כמו בארץ נפגשים איתם יותר תכופות, אני חושב, בהשוואה למשפחות באמריקה, אבל הדימויים הישראלים האלה משכפלים את הייצוג האמריקאי הזה. זה גם קשור לאופן שבו חג המולד עצמו הוא מין טקס דתי שגם כן מרוקן מתוכן. נראה לי כמו שההשפעה, מה שאמרת על האסלאם זה מרתק בשנות ה-60, אבל יש פה גם השפעה לדעתי אמריקאי של שנות ה-80 וה-90. הייתה שאלה ותשובה ככה. כמו שאלו סנטה קלאוס, כן, מה שאלה. רציתי לשאול את לילך, האם זיהית השפעה ישירה של דמוגרפים על השיח הציוני של ההנהגה הציונית? למשל, במעבר הזה משיח על עלייה חיצונית לעלייה פנימית, ושניתי את ההמשך השאלה ששאלו לפניי, האם הייתה אינטראקציה בין דמוגרפים ציונים לערביסטים, למשל של השי ושל האוניברסיטה העברית, בניסיון ליצור גוף ידע על הפלסטינים? תודה רבה. אז נתחיל, בבקשה, חסדי. נעשה את הסיבוב. בסדר. אני גם רוצה להגיד משהו לילך, שקרנבל פורים, עולמי צעד בעולם נמלה, בשנים 26-27, כשהייתה הפסקה של העלייה, כשהייתה הפסקה של העלייה, אז דיברו הרבה על הגירה פנימית, וזה היה מיצג ככה ביג דיל בקרנבל. טוב, עכשיו,
פסח בתרבויות יהודיות קודמות, לא רציתי לזכור את כל הטרנספורמציות, אבל יש דיון מעניין בתלמוד, איפה עושים את הפסח הראשון, זוג שהתחתן עכשיו, איפה הולכים לעשות פסח, אצלו או אצלה. והתלמוד מכריע, למי שרוצה לדעת, שאצלה. אז זה, עכשיו, אני חושב שיש הרבה דברים שפסח ממשיך דפוסי חגיגה, נקרא לזה תוך העניין, קדם. למה? כי זאת חברה פטרי-לוקלית, שהאישה שבעצם עוברת למגורי המשפחה של הבעל, זאת חברה בארץ ישראל, כלומר. בכל אופן, מה שחדש בתרבות הציונית, זה שעל הטקס הזה, שהוא תמיד היה טקס של אישור של זהות לאומית, כמו שאריאל, אבל זה גם אישור של הפרויקט הלאומי. זאת אומרת, הרעיון הוא שהפסח הפך להיות, אימץ בעצם, הפך להיות חג של העידן התעשייתי. על כל המשתמע, החגים של העידן התעשייתי במערב המודרני, הם חגים שחוגגים אותם ממשפחה, ויש בהם פעילות פנאי מורחבת. יש עוד כמה מאפיינים, אבל אז במקרה, במקום כמו ישראל, אחד ההבדלים בין התרבות הישראלית, בין פסח בתרבות הישראלית לפסח בתרבות האמריקאית, אני עונה על כמה שאלות במקביל, זה בישראל זה חג כללי, לאומי, במובן של כולם עושים אותו ולא עובדים, או שעובדים חלקית, יש חול המועד וזה, אבל באופן כללי, ויש שירותי פנאי ופסטיבלים וכו' וכו'. ובארצות הברית, יהודים נהלך צריכים לקחת חופש על חשבון העבודה, וזה לפעמים מאוד מאוד קשה. והחג, זאת אומרת שהחג מתרחש אך ורק בספירה המשפחתית, וקצת בבית כנסת, ובחוץ לא, ובישראל, כל החגים, וזה באמת חלק מהפרויקט שלי, זה לא מיוחד בפסח, הם לחלוטין בציבור, והאופן המשפחתי של ליל הסדר גם נמצא בחוץ. אז יש פה דומסטיזציה, כאילו ביות של הספירה הציבורית, ופוליטיזציה של הספירה הפרטית. אז כן, הרי זאת הטענה שלי, אני חושב שכמו ניסחת את זה יותר טוב ממני. שוב, אנחנו רואים לגבי השאלה הסדרים ציבוריים, משנות ה-30 עד שנות ה-60, זה באמת היה איזשהו, זה התחיל בעצם עוד קודם, שמתחילים לעשות סדרים ציבוריים, גם מסחריים של בתי מלון ומסעדות וכאלה. מכירים את זה עד היום? וגם את הסדרים של הקיבוץ, וגם כל הסדרים של מוסדות חינוכיים, מועצות פועלים וכאלה, והצבא ב-48 מצטרף. ועד היום אנחנו מכירים את זה, ועדיין גם אז וגם היום רוב מכריע של האוכלוסייה מציין את ליל הסדר בבית. וגם את הסדרים של הקיבוצים, שצריך להבין בקונטקסט הזה, כשאנשים מהעיר נהרו לקיבוצים והמציאו לעצמם כל קרובי משפחה בקיבוצים כדי לראות את סדרי הקיבוצים המגניבים, לא רק בגלל שהם רצו לראות את החדשנות התרבותית המופלאה, אלא גם בגלל שהם רצו לבלות את הפסח בקיבוץ. כי בחברה תעשייתית, מה עושים בחג? הולכים לטבע. ובתקופה ההיא, לפני עידן המכונית הפרטית, טבע פירושו ללכת לנופש בכפר, לא לטרקים ולא ליער. ועוד משהו, עכשיו, עוד משהו לגבי ההשוואה בין, ובזה אני אסיים, בין ישראל לתרבות האמריקאית. התרבות, קודם כל, היהודית האמריקאית, אז כן, גם בארצות הברית יש תפיסה, אם נקרא לזה תוך עניין גנטית של היהדות, שרואה בניסוי תורף את איזשהו איום וכל זה, ובזה זה דומה, אבל ההבדל, כמו שאמרתי, בנוכחות שזה במרחב הציבורי, ולגבי התרבות האמריקאית באופן כללי, שאני לא, לכל האמריקאית זה קצת, נכון שהיא אמריקאית בדומיננטיות אמריקאית, אבל זאת התרבות של המערב התעשייתי, עם פולחן המשפחה מצד אחד, אבל גם המשפחה בתור איזה אתר אפל כזה, שאנחנו תמיד, שזה בעצם בא מאותו מקום, מההבחנה שמאוד חשובה לתרבות התעשייתית בין הפרטי לציבורי. מאוד יפה, בתרבות הישראלית יש לנו את הסרט ליל הסדר, מי שמכיר, שאחד הדברים המעניינים שם זה ש הסרט מספר על זה, אנחנו יכולים לראות שהמשפחה מגיעה לפני ליל הסדר, כולם נשארים לישון, ואז נשארים אחרי. זה אמריקאי. בישראל אף אחד לא נשאר לישון, כלומר דתי אולי נשארים לישון, אבל גם אם בטח לא מגיעים יום לפני. באמריקה כן, אתה טס אלפי מיילים של לבלות למשפחה, אתה נשאר כבר 3-4 ימים לפחות, ואז זה יוצר כמובן שסיר הלחץ הוא אחר. וזה מאוד מעניין, הרבה פעמים זה מאפיין באמת יוצרי קולנוע, טלוויזיה ותיאטרון וספרות, שאומרים לוקחים קונבנציות, מאמצים קונבנציות דומיננטיות תרבותיות בלי לשים לב. לא יותר מדי, אבל לא פחות מדי. כמה שאלות, אני אנסה לענות על
חלק, כי זה מעניין אותם. באמת, המקום של יהודי תימן בתקופה של היישוב היה... היה קצת אמביוולנטי, קצת שני הצדדים. מצד אחד הם נתפסו כשונים ומיוחדים, והייתה למה, הגדילו אותם מיוצאי ארצות האסלאם האחרות, תיארו אותם או נתפסו כחרוצים, כמסתפקים במועט וכאנשי ספר. אנחנו מוצאים את הביטויים האלה גם אצל ברל כצנלסון בשנות ה-20 ואצל בן גוריון, ואחר כך אנחנו מוצאים את זה גם אצל בן צבי. אנחנו מוצאים את היחס הזה של הכביכול מחבק החונק של היהודי תימן בין ראשי היישוב. וגם אנשים ישרים, וגם ישרים. כל מיני דברים. אבל יחד עם זה לא ראויים לקבל הקצאות של קרקע להתיישבות, יחד עם זה לא ראויים לקבל משאבים אחרים, כי היה להם, בגלל שהם היו כל כך חרוצים ומסתפקים במועד, אז היה להם תפקיד מאוד ספציפי שהם יועדו לו. ובמקביל לזה, היהודים מתימן, הם נתפסו כחלק מהיישוב, הם רצו להגיש כחלק מהיישוב. ואחד הדברים שלהם להתמודד עם השאיפות שלהם והסתירה בין הרצון שלה ובין היכולת שלהם לקבל, היה הניסיון שלהם להתאים את ההיסטוריוגרפיה שלהם, את הסיפור שלהם, לסיפור של היהודים, של הסיפור הציוני. וכאן לשאלה שלך, דיברת על אם יש לנו טקסטים. אז אין לנו טקסטים שמראים את ההתפתחות של הנרטיב, של ההיסטוריוגרפיה של היהודים מתימן. הם כבר בתחילה שהגיעו בצור הראשון והשני ועד השלישי של המאה ה-20, הם מתאימים את הנרטיב שלהם לסיפור של הצבר היהודי השורשי, חופשי, מלא עוז, מלא יכולת להתמודד עם בעיות שונות. לוחם, הם מספרים את ההיסטוריה שלהם כפי שהייתה, כפי שהם תפסו אותה באותה תקופה, כיחסים טובים עם השכינה שלהם, עד כדי אידיאליזציה של החיים שלהם בכלל שם. חיי חופש, היכולת שלהם לאחוז בנשק מציאות שהייתה באזורים מסוימים של תימן. וכך הם מראים, אנחנו כמוכם, אפילו הציונים האמיתיים לפניכם, אתם שבאתם ממזרח אירופה, ולכן ראוי שאנחנו נקבל את המשאבים כמו שאתם. בשלב מסוים, כשהסיפור הזה לא עבד, והוא השתנה, וכאשר הסיפור הציוני נותן יותר ויותר דגש אל הסיפור של הרדיפות והסבל, של הרדיפות באירופה, אנחנו רואים בהדרגה הסיפור והטקסטים משתנים חלק על ידי אותם אנשים שכתבו טקסטים מסוימים בשנות ה-20 וראשית שנות ה-30, הם משנים את הטקסטים שלהם ומספרים על תקופות של רדיפה, של סבל בארץ המוצא במולדת הראשונה, והם אומרים גם אנחנו סובלים ולכן מגיע לנו יותר רשיונות הגירה, יותר רשיונות עלייה ויותר משאבים וכולי וכולי. הם מנשנים ממש, הם הולכים יחד עם הסיפור הציוני וניסיון להתאים את עצמם. ועוד שוב, שאני אחזור שוב להערה שלך, אריה, הצילום הזה שאתה מדבר עליו, בשנים הראשונות, בשנות ה-20 למשל, צילמו משפחות ואינדיבידואלים, והם סימלו את היהודי האותנטי ושלחו את התמונות האלה במקביט של הקרן הקיימת ששמענו עליה קודם. הם היו חלק מהפרופגנדה של גיוס כספים למען היישוב המתחדש בארץ ישראל, כאשר יהודי תימן הוצגו ויוצגו כיהודי האותנטי, כביכול, היהודי האותנטי, כפי שגם הציגו אותו גם ראשי היישוב, שחזר לארץ ישראל ובונה, עוזר לבנות את המולדת מחדש.
מספיק, נכון? כן. יש שאלות שאסור לשאול. טוב, אני באמת בקצרה. תודה רבה. דבר ראשון, את באמת צודקת, אני חושבת שאמרתי גם בהרצאה, שמ-1943 עד 46 יש באמת גידול בילידה. אני לא זוכר, יש לי את הנתונים. יש בייבי בום, ובייבי בום זו תופעה שאנחנו מכירים בסוף מלחמת העולם השנייה, גם ביהדות ארצות הברית ובכלל באירופה, אלא שבשונה מיהדות ארצות הברית ששם זה נמשך, זאת אומרת משני ילדים בממוצע עולה לשלושה ילדים בממוצע וזה נמשך, כאן בארץ זה ממש התאוששות קצרת מועד, זאת אומרת אפשר, כן, יש עלייה בילודה ב-47, עוד פעם צניחה, תנאי החיים, המציאות, המלחמה, הצנע גורמים לכל אלה. לגבי אורגניקה, ברור, זה פשוט, אפילו אם הייתי מכפילה את קצב הדיבור, לא הייתי מצליחה להתייחס גם לנושא הזה. בוודאי, זאת אומרת, דבר ראשון, האורגניקה השפיעה על רופאים שמגיעים ומבצעים הפלות לא רק בגלל כסף, אלא גם בגלל תפיסות האורגניות, ולגמרי מצהירים על כך. וזה כמובן בא לידי ביטוי באמירות של רופאים ושל דמוגרפים ושל בתים ושל אחרים. על כך, וזה באמת הפרדוקס שמאפיין את ההנהגה, שמצד אחד רוצה עידוד ילודה, אבל רוצה את עידול הילודה בקרב אוכלוסייה מסוימת, ובאוכלוסייה אחרת רוצה את המטעת הילודה. וזה למשל עולה מאוד כשבשנות ה-50, וזה מתחבר גם לשאלות האחרות שאתם שאלתם שם על החברה הפלסטינית, כשדוד בן גוריון מחליט על חלוקת פרסי הילודה לאם שילדה 10 ילדים ונשארו בחיים וגידלה אותם. והיו שני סוגים של טענות. טענה אחת באה ואמרה, למשל יוסף מאיר או אחרים, שזה מעודד את המשפחות המזרחיות העניות שיש רק ילכו וירבו ילדים, וזה לא מעודד את המשפחות האשכנזיות שיש להם שני ילדים. כי פרס לעשרה ילדים זה לא מעודד אותם וזה לא עוזר להם וצריך באמת לשנות. לגבי האוכלוסייה הפלסטינית, מה שנוצר כאן, לא רק שלא מצאתי בכל אופן עדויות לניסיונות להגבלת הילודה הפלסטינית, אבל פרס הילודה גרם לאיזשהו פרדוקס, כי פתאום פנו ב-49 ו-50 אמהות ערביות ואמרו, רגע, לנו יש 10 ילדים, מגיע לנו פרס, והם קיבלו את הפרס. ואז באו בטענות לדוד בן גוריון, רגע, זה נועד לעודד את הילודה היהודית, אבל, ורוב המקבלות הן בסופו של דבר אמהות ערביות. אבל פה, אז יש לי נתונים של שנים, תלוי על איזה שנים את מדברת. טענות כאלה היו, בוודאי, הטענות היו, בסוף שנות ממש לקראת בשנה האחרונה של חולת הפרס, הטענה הייתה שהרוב היו עובדיות. ובכל אופן, אז זה איזשהו פרדוקס, ואז דוד בן גוריון, ועל זה אני אדבר בשדה מוכר, דוד בן גוריון באמת החליט שהוא ראש ממשלה של כולם, והפרס חולק לאמהות ערביות ויהודיות. היה בהחלט קשר בין דמוגרפים לבין ההנהגה, לבקי יש קשר רצוף, הראשי הממשלה מקבלים כל הזמן דוחות על סטטיסטיקה ועל הילודה ועל הריבוי הטבעי, ובהחלט נזרמים מסטטיסטיקאים ודמוגרפים, לא מצאתי אבל קשר עם ערבים. לגבי השאלה שאת שאלת, אורית, אז דבר ראשון אנחנו צריכים להבחין בין ילודה לבין ריבוי טבעי. ילודה זה כמה נולדים, הריבוי הטבעי מביא בחשבון את אלה שנשארים בחיים וכמה היישוב גדל, עודף הנולדים על המתים. עכשיו, ממוצע הילודה למשפחה ערב מלחמת העולם הראשונה היה 5 ילדים. זה לא אומר ש5 נשארו בחיים, אבל נולדו 5 ילדים. וזה מאוד מאוד משתנה בסוף שנות ה-20, שאז הילודה פחתה. זאת אומרת, 2 ילדים בממוצע נולדו, לא רק בגלל תמותה. ומתי זה משתנה? משתנה בתקופת המדע, כשהמצב התברואתי מאוד מאוד השתפר, והרפואה מאוד מאוד התקדמה, ואז זה ניכר מאוד גם בריבוי הטבעי אצל הערבים. כי ילודה גבוהה בקרב הערבים הייתה גם קודם, אבל עכשיו הריבוי הטבעי היה גבוה בגלל מיעוט התמותה, וזה מה שעורר באמת את הלחץ. והיו עוד הערות, אבל זה בהזדמנות אחרת. תודה. תודה. תודה על מושב נפלא ובתי אבות. 3:15.